אומרים חז"ל, עם ישראל היה במצרים ב-49 שערי טומאה. מה המשמעות של המושג הזה, 49 שערי טומאה? כתוב בספרים הקדושים, שערי טומאה, פירוש הדבר, מידת התקשרות נפש האדם עם תאוות העולם הזה ורצונות העולם הזה. ככל שאדם יותר רוצה את העולם הזה, זה נקרא שהוא יותר נכנס בשערי טומאה. כשאדם רואה שכל חייו, כל מהותו זה להיות עשיר גדול, להיות מפורסם, לקבל כבוד, זה נקרא שהוא נכנס בשערי טומאה, כי הוא מתקשר עם רצונות של העולם הזה. ב-49 שערי טומאה, למעשה, כבר האדם איבד את הכוח שלו לצאת ממצרים, לצאת מהגלות הפרטית שהוא נמצא בה. כי יש בחינה שכשאדם מתקשר עם הטומאה, עם הרצונות של העולם הזה, מידות לא טובות, תאוות של העולם הזה, כבר הוא איבד את הכוח לצאת. אומרים חז"ל שעם ישראל היה במצרים, לפני שיצא ממצרים, עם ישראל כבר היה ב-49 שערי טומאה, שזה מדרגה והתקשרות מאוד חזקה ופנימית עם כוחות הטומאה. עד שעם ישראל כבר לא יכל לצאת ממצרים. לכן משה רבנו אמר לעם ישראל, בראש חודש ניסן, שבועיים לפני היציאה, הוא אמר להם, החודש הזה אנחנו נגלים. אמרו לו עם ישראל, איך אנחנו נגלים? גם אם תוציא אותנו מצרים, אבל איך תוציא את מצרים מתוכנו? אנחנו רק רואים שאנחנו רוצים את מצרים, אנחנו מתחברים, מתקשרים למצרים. אמר להם משה רבנו, ואף על פי כן אנחנו יוצאים ממצרים. מה המשמעות? איך באמת עם ישראל יצא ממצרים? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, פירוש נפלא מאוד על הדבר הזה. באמת, אף אחד מאיתנו לא יכול לצאת ממצרים. אף אחד מאיתנו לא יכול לצאת ממידות לא טובות. אף אחד מאיתנו לא יכול לצאת מתאוות של העולם הזה. מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים להגיד לקדוש ברוך הוא, לדבר עם הקדוש ברוך הוא ולהגיד לו שאנחנו רוצים לצאת. ככל שאדם מחזק בתוכו את הרצון ומבטא את הרצון בתפילה, בדיבור עם הקדוש ברוך הוא, על ידי זה האדם לא יוצא ממצרים, הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו ממצרים. לכן כתוב בהגדה של פסח, והעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם, וזהו גילוי שכינה. משמעות הדבר, שאדם מאוד רוצה ומבקש מהקדוש ברוך הוא, תושיע אותי, תעזור לי, תיתן לי את הכוח להתמודד, הקדוש ברוך הוא בעצמו מושיע אותנו. הניסיון שלנו זה להאמין שבאמת הקדוש ברוך הוא יושיע אותנו.